גבירותיי ורבותיי, ערב טוב. אני מתנצל על התמונה הלא טיפוסית. שנת 2020 היא שנה של שיבושים והפתעות, ובמקרה הזה זה שיבוש נפלא. אני נמצא עכשיו בבית החולים שיבא, ושם אני עומד להיות אבא בפעם השנייה. כך שאני לא אוכל להיות איתכם הערב, ואני מאוד מתנצל על זה. לאלה מכם שלא מכירים אותי, שמי רון רגב, ואני עורך הסדרות של האקדמיה. הייתי אמור להנחות את הקונצרט הערב וגם להשתתף. הסדרה שלנו אמורה להתקיים באולם רבקה קראון בתיאטרון ירושלים, ואנחנו מקווים מאוד שנחזור לשם בהקדם. בינתיים, הערב נשמע מחצית מהקונצרט המתוכנן לצערי, ואני מבטיח שנפצה אתכם על זה. נשמע את אלן שטרנפלד מנגן את הווריאציות שכתב ברמס על נושא של רוברט שומן, נשמע את רויטל חכמוב מנגנת שני קטעים מתוך סוויטה הספרדית של אלבניס, ואת פיאנו פלוס של רונן שפירא. אני ביקשתי מהאומנים לומר כמה מילים על היצירות, ואני מקווה שאוכל לחזור אליכם בהקדם האפשרי, ולהחזיר לכם גם את הגרנד דואו של שוברט שירון ואני חייבים לכם. אני מאחל לכולם האזנה ערבה, ונתראה שוב בקרוב. Ladies and gentlemen, the year 2020 is a year of surprises. This particular one is a very nice surprise. I cannot be with you tonight because I'm about to become a father for the second time. I was supposed to host the concert and I was supposed to play. My name is Ron Regev and I am the presenter of the concert series here. So we will have half a concert and we promise to make it up to you. We will hear Ellen Sternfeld play Brahms's variations on a theme by Robert Schumann, and then we will hear Revital Chachamov play two pieces from Albéniz, Suite Espagnole, and Piano Plus by Ronen Shapira. I hope to see all of you soon, and I hope this will happen in the Jerusalem Theater where our series is supposed to take place. I wish you all the best. ערב טוב לכל המאזינים. ב-1853 כתב שומן במאמר האחרון שלו על הגאון הצעיר מהמבורג, יוהנס ברמס, שהתחיל להופיע ברחבי אירופה. וככה הוא כתב, ברמס הוא הנבחר מי שעתיד לבטא באופן מושלם את רוח התקופה. שנה אחר כך, ב-1854, שומן כבר היה בבית חולים לחולי נפש, שם הוא ימות כעבור שנתיים. וברמס כתב אחת מיצירות המופת המוקדמות שלו, הווריאציות על נושא של שומן, אופוס 9. היצירה מוקדשת לקלרה, אשתו של רוברט שומן.
ערב טוב לצופים הבלתי נראים שלי, וגם לכמה צופים יש פה על כף יד אחת בעולם. ערב טוב לכולם. היצירה הראשונה שאני אנגן זה שני קטעים מתוך סוויטת אספניול של אלבניז, המלחין הלאומי הספרדי. אם זה נשמע לכם מוכר דווקא מנגינת גיטרה, אז אתם לא טועים. אלבניז היה פסנתרן נפלא, והוא כתב את היצירה לפסנתר, אבל בגלל שהיא כל כך קשורה למוטיבים הספרדים, יש בה המון גיטרה. אז המון גיטריסטים אימצו את היצירות מתוך סוויטת אספניול. אבל אני רוצה להחזיר את סוויטת אספניול לפסנתרנים הפעם, ואני אנגן מתוך הסוויטה את גרנדה ואסטוריאס. Thank you.
כולם איתי. אז היצירה הבאה נקראת פיאנו פלוס, מאת רונן שפירא. דוקטור רונן שפירא הוא מלחין שחי ויוצר בישראל, אבל היצירות שלו בוצעו בכל העולם, אני אישית עשיתי את זה גם. יש בינינו שיתוף פעולה מאוד פורה ומפרה. הוא מלחין מאוד אינטואיטיבי ורב דמיון, שמשלב עולמות שונים שהוא מחובר לכולם, גם המוזיקה הקלאסית, גם הקלאסית המודרנית, ג'אז או רוק, פופ, דאנס, you name it. וערבי, מוזיקה ערבית. הוא מאוד אוהב ומחובר למוזיקה הערבית. ביצירה, פיאנו פלוס, יש, היא בעצם מבוססת על סוג של פיוט מהעולם הספרדי. יש איזשהו משהו משיק בין שתי היצירות שאני מנגנת היום, האלבניז הספרדי, לבין היצירה של רונן שפירא, שמבוססת על הפיוט הספרדי. הפיוט הזה עושה דרך בכל העולם, מגיע למחוזות שונים ומשונים, וכולל אפילו מגרשי הבייסבול בארצות הברית. והפלוס שבשם היצירה, אני חושבת שאתם תבינו אולי אחרי שאני אנגן אותה.